אבל האמת שהערב אמורה להתקיים בכיכר רבין נצרת שמעוררת מחלוקת מאוד גדולה. לפני שנתייחס לצד של האומנים בעצרת, אני רוצה לשאול אותך בכלל, כשר בממשלה, האם אתה מאלה שחושבים שהעצרת הזאת היא מפגן נגד צה"ל, נגד הרמטכ"ל, נגד שר הביטחון, או שזו אמירה לגיטימית של אזרחים שרוצים לתמוך בחייל שנמצא בהליך משפטי? אני חושב שמארגני עצרת אמרו שהם רוצים לעשות מפגן תמיכה בצה"ל. זה התחיל, האמת, התחיל עקום כל הסיפור. היה איזו תחושה שזה נגד הרמטכ"ל ונגד... אני, לפי עיתונים, אני לא חלק מזה, אני חושב שבכלל לא צריך להגיע לכל הדבר הזה. לא, לא פרסמים עם ידועים. אני חושב שבכלל לא צריך להגיע למאבק ציבורי כל הסיפור הזה, צריכים להשאיר את זה בצבא, לנהל את האירוע הזה, את המשבר הזה שהצבא ינהל אותו, פרץ החוצה, פרץ. ולגבי היתר, אני גם שמח לפחות שעד השעות האחרונות, אני מבין שאין שם, זה לא הולך להיות אירוע פוליטי, אלא מפגן תמיכה, אבל מעבר לזה... אני קצת אקשה עליך, כי זה לא סתם מפגן תמיכה, זה מפגן תמיכה בחייל, שגם הרמטכ"ל וגם שר הביטחון התבטאו לפי התחקירים המבצעיים השאלה. שהוא עשה מעשה לא ראוי צהל... ולא ערכי. תראי, רינה. זאת מסר... העצרת. אתה גם יודע מי הכוכבים שם, הצל שם, אתה יודע בדיוק מה, תראי, מי הם האנשים. תראי, רינה, אם, מעשה, אם זה פלילי, לא פלילי, השם לא השם, זה לא את, לא אני, ובטח לא עצרת תקבע. יש מנגנונים שאנחנו סומכים עליהם, אוי ואבוי לנו אם לא. פעם אחת. פעם שנייה, לגבי האירוע הזה, כמו שאמרתי לך, אני חושב שזה בכלל טעות להוציא אותו מגבולות הצבא. בטח לא לפוליטיקה, ואני שמח שאין שם פוליטיקה, לפחות ברדיו, מה שאני שומע כרגע. טוב, לפי מה שאני יודע, דווקא יהיו שם חברי כנסת, אבל בואו נתקדם. כן, אני לא יודע. אם יהיו, אני חושב שזה לא נכון. אני חושב שזה לא נכון. ואם זה נגד הצבא, חלילה, נגד מערכת הביטחון, נגד הרמטכ"ל, נגד שר הביטחון, זה שגיאה חמורה. כי הרמטכ"ל הוא רמטכ"ל מעולה, שר הביטחון הוא שר הביטחון מעולה, וכולם עובדים למען הצבא ולמעננו ולמען מדינת ישראל, ואני לא רואה שום צורך להפגין נגדה. אני רוצה לשאול אתכם, רבותיי, כל אחד בתורו, לגבי העצרת הזאת ולגבי ההשתתפות של האומנים, שחלק נשארו שותפים בעצרת הזאת עד הסוף, וחלק הודיעו שיבואו ואחר כך נבלו וחזרו. יש מי ששואל את עצמו, תמיד אמרנו איפה האומנים שלנו, הם פרווה, הם לא מובילים מחאות, הם לא מובילים מהלכים פוליטיים, אז הנה כשהם עושים את זה, אז פתאום עכשיו קמים עליהם. או שאולי יש דין אחד לאומנים מימין ודין אחד לאומנים משמאל. אני חושב שכדרכה של פוליטיקה אנחנו כרגע מברברים. כי זה פשוט, אין לזה שום קשר לאף אומן. זאת לא עצרת שמישהו המציא אותה מאיזשהו point of view ממסדי או לא ממסדי. זה מערכת יחסי ציבור נפלאה של ההורים, אני יכול להבין ואולי להרגיש אמפתיה לצער שהם עוברים, אבל אין איזה קשר לשום דבר שאנחנו עושים. זאת אומרת, אין איזה קשר לכנסת, אין איזה קשר לצבא. אני חושב שאנחנו צריכים להתרחק מזה כולנו באופן מוחלט, כי אם יש בזה אפילו קצה קצה או קצה קצה של כפירה באיזשהו מישהו או משהו, אני חושב שזה אסון לאומי. אסור לנו לגעת בזה. והמטומטמים שמצטרפים לזה, אם זה אומן או לא אומן, אם מישהו חושב שזה בכלל קשור בימין או בשמאל, אז או שהוא אידיוט מושלם או שהוא אידיוט מושלם. יוסי, אני רוצה לשאול אותך. בהפגנות של השמאל באים אומנים, מתמיד. אני לא רוצה להגיד בהצהרות לרבין, כי הן בדרך כלל הצהרות ממלכתיות, אז אני שמה את זה בצד. אבל בהפגנות רגילות גם, באים אומנים. אני חושב שכל הסיפור הזה הוא סמל לתפארת הדמוקרטיה. אנחנו נתחיל מזה שהייתה תקרית צהלית, אירוע ביטחוני, היה שם את העניין של זכות הציבור לדעת שמישהו צילם ופרסם את האירוע. אני לא שופט אם זה נכון או לא, אבל מישהו השתמש בזכות הציבור לדעת ופרסם את התמונות, את הוידאו. אם זכות הציבור לדעת, אז זכות הציבור גם להגיב, כמו בדמוקרטיה. והציבור לא אמר בואו
נפטר את צהל ולא נפטר המתכל, הציבור אמר בואו נזדהה, כי תפסנו צד. בצד הפלסטיני זה נראה הוצאה להורג. גם בחלק מהאנשים בציבור הישראלי רואים בזה הוצאה להורג. אבל יש חלק שרואה בזה חייל שנשלח בשם צהל והופקר. אז לדעתך אייל גולן ודוד דאור טעו כשהם חזרו בהם מההשתתפות בעצרת? אני לא נכנס להחלטות שלהם, של אייל גולן ודוד דאור. לא, כי הם רצו דאור. בהתחלה. אני יכול להגיד רק שאילו הייתי מעמיד את עצמי להשתתפות, לא הייתי חוזר בי. הייתי נשאר עם הדעה שלי. אני לא אהפוך את הדעה שלי. כן. ינקלי. תראי, אני בדרך כלל, כמו שאמר רוני ידידי, זה לא נגיד אמי ארגן או איזשהו גוף מסוים ארגן. זה החליטו מי שהחליט להקים את העניין הזה. ואנחנו נמנעים, אנחנו בארגון שלנו, נמנעים חד משמעית בפוליטיקה להיכנס לתחום האומנות. אבל מצד שני, את אומרת, באים לאומנים כאילו לא מדברים. אז גם לאומן מותר לדבר, אני במקרה הזה כמובן לא מסכים, אני חושב שזה עצרת מיותרת לחלוטין, אבל אומן, גם אם זה שמאל וגם ימין, יכול להביע את דעתו. המקרה האחרון שקרה לנו, ויוריק תכף ייתן לי זפת קטנה, זה שהוחלט לתת פרס הרי לאריאל זילבר. זוכרת את כל הסיפור של אריאל זילבר. ואנחנו גם אז נמנענו להגיד מה הדעות הפוליטיות של אריאל זילבר. אבל יש אומנים שהפסידו עבודה אומנים, בגלל שהם הביעו את דעתם. אז יש אומנים אחרים שחשבו שזה לא נכון. אז אנחנו לא נקבל לא את הדעה הזאת ולא הדעה הזאת. אנחנו נתעסק במוזיקה נטו, בלי שום קשר לפוליטיקה, ואנחנו מפרידים את זה לחלוטין. אם מישהו ברמת הפרט רוצה להגיד את דעתו, שיהיה בריא, אבל זה לא דעה של כלל האומנים. תראה, היו שנים שהגששים השתתפו בתעמולת בחירות. אני לא יודעת אם זוכרים את זה היום. וספי ריבלין השתתף. אבל עכשיו כאילו נדמה לי שבשנים האחרונות הציבור לא מעכל טוב שאומנים תופסים צד פוליטי. אני רק מזכירה לכם את אורנה בנאי שפיטרו אותה מאיזה קמפיין שהיא הייתה, והיו עוד דוגמאות כאלה. תראו, על היום בערב. כן. אני חש שההפגנה הזאת היא לא ימין ולא שמאל. זאת אומרת, זה איזשהו רצון להביע רחשי לב של אנשים, של הורים שמזדהים עם ההורים, או של הורים שמזדהים, או חברים שמזדהים עם חייל. אני לא רואה מקום לדבר הזה, אני חושב שזה מיותר לחלוטין, היה צריך להיות, לתת למי שמופקד על בדיקת העניין, לעשות את העבודה בשקט, בלי להתערב ובלי להשפיע. אין לי יותר מדי מה להוסיף על זה. לגבי קמפיינים פוליטיים, אני חושב שזה לגיטימי לגמרי, שאומנים מתגייסים הן למען פרנסתם, והן במיוחד כשזה תואם את קו החשיבה שלהם ואת התפיסה הפוליטית שלהם, אני לא רואה בזה פסול, אני חושב שזה בסדר גמור. יוסי שרבי. אז אם להתייחס לעצרת הספציפית, אני רוצה לומר שאומן מתפרנס בזכות או מתפרסם בזכות האומנות שלו, לא בזכות הדעות הפוליטיות שלו, לא בזכות ההזדהות הפוליטית שלו. אז זה יצא לו שם, אז זה יצא שמו למרחוק, אז זה אנשים באים לשמוע את המוזיקה שלו, או לראות את האמנות שלו, או כל דבר אחר שבגינו הוא התפרסם. ואני חושב שאומנים צריכים לדעת שהם באים ואומרים איזו אמירה פוליטית, אז הם מגייסים למעשה את האמנות שלהם למען איזושהי עמדה פוליטית. אני חושב שאם רוצים שאומן, אם אומן רוצה שתחסו לו כאומן, אני חושב שבסופו של דבר... מה בין אמן לבין רופא? למה רופא כן יכול לדבר, להביע את דעתו הפוליטית ואמן לא? אז אני חושב כשאומן הוא בא מביע את דעתו הפוליטית, הוא מביע את דעתו הפוליטית כאזרח. אני חושב שהאומן צריך לדעת, כשהוא בא ומגיע לעצרת פוליטית, הוא צריך להבין שהציבור קצת מבלבל בין התפקיד שלו כאומן לבין התפקיד שלו כאזרח. מהפכות הגדולות בעולם נעשו באמצעות אומנים ששרו על זה. אני חושב שיש הבדל בין יצירה, בין יצירה שהיא יצירה בועטת, חברתית, שהיצירה עצמה יש בה אמירה, לבין זה שבה אומן בא כאזרח ומביע את דעתו הפוליטית ובאמצעות עובדה שהוא מפורסם. אני חושב שצריך קצת להיזהר כאן מהבלבול הזה. אני חושב שאין שום בעיה, אני חושב שאנחנו אפילו צריכים לברך על זה, שאומן משתמש בכישורים האמנותיים שלו, אבל בכישורים האמנותיים שלו כדי להביע את דעתו החברתית או דעתו אחרת. אתה יודע שהאומן
בעיניי, כמובן שאני, שוב, אני לא מתעסק בפוליטיקה, אבל יש אומן שמביע את דעתו, רמת הסיכון שלו מאוד גבוהה, כי הוא יכול להגיד משהו ולמחרת, איך מחסלים אותו קבוצה גדולה של אנשים ולא לוקחים אותו להופעות, ועדיין יש לו את האומץ לעשות, זה לא חשוב עם שמאל וימין. גם השמאל זה בסדר, אבל בן אדם מותר לו להגיד. אם הוא נמצא בצד הימני של המפה, הוא מסכן את הקריירה שלו. גם בצד שמאל של המפה, אם מישהו מדבר ודיברו, טוב, אני, חברים, סליחה. חברים, אני לא אכפת לי שאתם מתייחסים אחד לשני, אבל כשאני קוראת לסדר, אז תנו לי, כי אני לא רוצה שזה יצא משליטה. כן, אני רק אסיים, אני חושב שזה התייחסו קצת שונה, כשאתה אומר אמירות חברתיות או ציבוריות אחרות, או מביע את דעתך באמצעות היצירה שלך, באמצעות האומנות שלך, כי זה סוג של אמירה אומנותית, אתה זאת הדרך שלך לביע את דעתך. ואני חושב שזה הרבה יותר משהו מכובד ומכבד, וזה גם, זה סוג של יצירה. זה אחרת שאתה בא ואתה אומר, אני כאומן, מגייס את הפופולריות שלו ו... בא ואומר אמירות פוליטיות שהן לא אמירות של יצירה ולא אמירות של עמות, אמירות של אזרח שהן לגיטימיות לחלוטין, אבל אז אתה לא מופיע כאומן, אתה מופיע כאזרח. עמדה ברורה. כן, רוני. אני חושב שיש פה שר כחלון, אתה היחיד מבין כולם שיש לך זכות להתפרץ לכל אחד. אתה יכול להתפרץ מתי שאתה רוצה. ובינתיים כולם חוץ מני מתפרצים. ואתה מה אחי, כן. אני חושב ש... אבל אני רואה שאתה מקשיב בעניין. כל דמוקרטיה קבעה שזכות הציבור לדעת בצורה כזאת או אחרת, אבל גם שמה את הגבול עד איפה מותר לציבור לדעת. ועל כן יש פרגוד. זאת אומרת, הדעה הפוליטית של אדם היא רכושו הפרטי, היא זכותו הפרטית הבלתי ניתנת להפרה. על כן יש פה את העניין של ההבחנה הזאת. ספציפית במדינת ישראל, אני חושב שאנחנו חיים מ-67 עד עכשיו, זה כמה? 50 ו-49 שנים. זאת אומרת, אנחנו 49 שנים חיים בסיטואציה שעבור כל מי שבין 55 ומטה, זה המצב הסטטי שאנחנו חיים בו. ועל כן כל המצב הסטטי הוא מצב של מי שרוצה לקרוא לזה ישראל הגדולה, מי שרוצה לקרוא לזה כיבוש, לא נכנס כרגע בכלל לשיפוט ערכי של הדבר הזה. אני מציין עובדה. מבחינתנו זאת הסיטואציה. על כן כל האנשים האלה שאנחנו מדברים איתם ושמזדהים עם הימין או מזדהים עם אמירות של הימין, הם לא בטוח שהם יודעים מה זה ימין ושמאל חלקם הגדול, כל אלה שמזדהים עם זה, אני לא הולך למקום אחר, נשאר בדיוק באותו מקום, הם אלה שמבולבלים ובעצם חושבים שזה המצב הסטטי. בצד השני אותו דבר. זה ניתוח פסיכולוגי. אבל יוסי, אם אמרת קודם משהו שזה מעניין אותי, אתה חושב שיש בדעת הקהל איפה ואיפה ביחד בין אומנים שמזוהים עם השמאל לאלה שמזוהים עם הימין? לחלוטין. היו אומנים שהוציאו אלבומים שלמים שעסקו באינטיפאדה וביזו את חיילי צהל. מי? שלמה ארצי למשל התעסק עם האינטיפאדה בזמנו, עם האינטיפאדה הראשונה. ביזה את צהל? והוא, אם תקשיבי לסאבטקסט, את תראי שהוא מדבר על הילד הפלסטיני ואומר לו תיזהר מהחייל. אז זה עבר ליד האלבום אתה הזה. אתה יכול לצטט לנו שורה? אני לא זוכר את כל האלבום, אבל אני ישבתי, שמרתי אותו ושרטתי את עצמי מכאב. איזה אלבום? אני זוכר שהוא היה סמוך לאינטיפאדה הראשונה. אתה יודע מה, אתה נתת את הדוגמה הזאת, אבל אני אתן לך דוגמה מהשמאל שהיא מנודה, למרות שהיא רבה איתי בתקופה האחרונה. אחינועם ניני, אני אומר לך בטוח מה שאני אומר לך, הרבה פחות הופעות יש לה בגלל הדעות הפוליטיות שלה. למה? אורנה בנה היא לא אורנה בנה. טוב מאוד. ואם זה יהפוך, אז זה לא בסדר? טוב מאוד, אני אגיד לך גם למה טוב מאוד. זאת אומרת, אם זה יהיה אייל גולן יגיד משהו, אז זה לא בסדר. תקשיב, הלו. אתה ישראלי? אתה חי בארץ ישראל? תן כבוד קודם כל לישראלי. לא יכול להיות שביום הזיכרון לחללי צה"ל היא הולכת להופיע לערב לזכרם של שהידים. לא ייתכן. זה לא נכון. זה פשוט לא נכון. נכון. זה פשוט לא נכון. נכון ובדוק, וכמה שאתה חשוב. זה פשוט לא נכון, ואני צריך להפיכך לו. רגע, אתה רוצה לדבר. תקשיב, ברחבת הסינמטק, זה פשוט לא נכון. תראה, רינה, אני חושב. אתה יכול לחיש עד מחר, לא יעזור לך. יוסי, סליחה, רוני. יש עובדות. רינה, אני חושב שהתפיסה שלי אומרת שאומנים לא חייבים, אבל אם הם רוצים, זכותם המלאה להופיע, להזדהות, להביע דעתם, להביע את עמדתם. יש להם פה ילדים בארץ הזאת, יש להם הורים, יש להם משפחה, הארץ הזאת חשובה להם, כל אחד מהכיוון שלו.
אני אומר לא, כי לפעמים נדמה שכאילו אלה שיש להם עמדות שמאלניות לא לכל צד, רגע, סליחה, אם את תגידי עכשיו, תדברי עם ימני, יגיד לך שפי, פגעו באריאל זילברג הוא ימני, תדברי עם שמאל, פגעו בגברת הזאת כי היא שמאל, כל אחד, תשמעי, זה סובייקטיבי. דרך אגב, עניין של תחושות זה דבר סובייקטיבי. אני יכול, כן, אבל סובלנות זה לא סובייקטיבי. לא, אני לא מדבר כרגע על סובלנות, אני מדבר על הדבר הזה. ודבר השני, שכל אדם שרוצה לדבר, שידע שיש לזה מחיר, ושיהיה גם ערוך לשאת במחיר. אני יש לי איזה דרך, קיבלתי 7%, 93% לא הסכימו בדרך שלי. אני לא הולך למצוא את הדרך שמתאימה לכל 100%. אני איש פוליטי, תגיד רב, אתה איש פוליטי, אתה אומר משהו, אתה מרגיז אחרים. וזה נכון. וכך צריך להיות. אותו אומן, או אמן. בגלל זה יאיר לפיד לא אומר כלום? אני לא שמעתי את יאיר לאחרון. לאחרונה לא שמעתי את יאיר. תחכו את זה מהפרוטוקול. אני אומר שכל אדם שרוצה להגיד זכותו, ואם הוא מרגיש צורך לעשות שיעשה, אני תומך בזה. דרך אגב, אני מעריץ אומנים, גם שחושבים ככה, גם חושבים ככה, יש זמרים ושחקנים שאני מת עליהם, בדעה הפוליטית שלי ושלהם. אתה מפלגת מרכז, לא? נכון, לכן אני מעריץ את שניהם. לא, אבל אני באופן אישי לא משפיע עליי. באמת, לא משפיע עליי מה הוא חושב. אני קוטע אותך. מרכז זה כמו השותף הבולגרי שלי. כשהוא רוצה הוא אשכנזי, כשהוא רוצה הוא ספרדי. לי פעם היה שותף שהוא בן יחיד, אז כל פעם שהיינו צריכים משהו, אומר, אני תעץ עם אחי. אז לא, אני לא שם. על כל פנים, אני חושב שצריכים לסחל על הביטוי להיות אמיצים, ולדעת לשלם מחיר, להגיד נכון, ואני גם מוכן לשלם מחיר על הדרך שלי. אבל אי אפשר לבוא ולהגיד, שמה, אני רוצה להזדות עם קו מסוים, ושהקו השני מחליק כפיים. זה לא, זה לא הולך. במילים פשוטות, מי שרוצה להגיע לגן עדן, רינה חייב למות. אי אפשר להגיע לגן עדן בלי למות. לא, אבל תקשיב, השר כחלון, אם כבר אתה פה, אז אני רוצה לשאול אותך. אתה לא מתרשם ש... אני לא רוצה להגיד תחת הנהגת הממשלה הזאת, אבל שאולי כן. יש פחות סובלנות בין המחנות לקבל דעה של האחר בכלל? לא קשור לממשלה הזו, קשור לראש הממשלה הזה. אבל אני לא שאלתי אותך, סליחה. תראי. אני שאלתי אותו. קשה לי לכפור באמירה שלך, כי כרגע אנחנו בתחושה לא טובה, אבל מה שכן, יש גם זיכרון קצר. היה לנו מתחים עדתיים בשנות ה-80, היה לנו מתחים של ימין שמאל, נרצח פה מישהו בהפגנה לפני 20 ומשהו שנים. זאת אומרת, אנחנו תמיד זוכרים את הארוחה האחרונה, אבל היו עוד כמה ארוחות קודם. זאת אומרת, זה לא התחיל היום, והלוואי וזה יסתיים היום, אבל אני לא רואה את זה מסתיים. ולכן, המתחים האלה קיימים. אנחנו חברה, את יודעת, עם כל מיני זרמים, וזה היה וזה יהיה. אני חושב שזה קצת מופרז להאשים רק את השנה האחרונה. לא, כי זה פעם ראשונה שיש ממשלת ימין מובהקת. אתה בעצמך אמרת שהיית רוצה שהמחנה הציוני יצטרפו. אבל זה לא קשור, גם כשהייתה ממשלת שמאל מובהקת. כדי שהמתחים ירדו, אתה אמרת. נכון, תמיד הסכמה רחבה מרגיעה ומצננת מתחים. אבל באמת, בוא נעשה ריברס אינג'נר, בוא נפרק את כל המערכת האחורנית, ותראי שבשנים האחרונות תמיד זה היה, מאז שאני אומר... אם משהו שלא היה בשנים אחורה, לא היה שר או שרת תרבות, שהצליחו לשים את התרבות במרכז החדשות, כמו השרה מירי רגב. מסכימים כולם? זה המקום של יוסי שחמדי. מסכימים. תכף אני אגיע אליו, אבל אני רוצה לשאול אותך, האם אתה מקבל או אתה מצטרף לתחושות של השרה מירי רגב, שרוצה לעשות חישוב מסלול חדש, ולעשות חלוקה מחודשת של התקציבים, ותעדוף שונה של מוסדות התרבות, גם באזורים הגיאוגרפיים וגם באופי? אני חושב ששר צריך לתת לו לעבוד. כל זמן שהוא עובד במסגרת החוק, הנהלים הקיימים, הנהלים המקובלים, צריך לתת לו לעבוד. אני לא בקיא בכל השינויים שהם רוצים לעשות, אבל כמו שאני לא רוצה שיפריעו לי לעבוד, צריך לעבוד, לאפשר לו לעבוד. זה המשרד שלה. אני בטוח שגם בקשר עם האומנים, בקשר אנשי המקצוע. כולם אומרים מחיר למשתכן טוב, מחיר למשתכן לא טוב. כולם אומרים את דעתם על מה שאתה עושה. אתה לא יכול להגיד את דעתך על מה שמירי רגב עושה? לא, אף שר לא אומר. אני אספר לך אחר כך, לא רק מי אומר, אני אספר לך את האמרים. לא, אומרים לך באוזן, אבל לא אומרים לי. אני חושב שזה טבעי שאנשים באים עם האג'נדה שלהם,
תשמעי, יש סגנונות שונים, אין מה לעשות בחיים, אבל בגדול, כל בעיניים האג'נדה שלו, ואני רוצה לקדם אותה, או שמקבלים את זה או לא, או שמצליח okay. או לא, אבל בוא, זה לגיטימי. בוא נדבר עם אנשים שמוכנים לשלם מחיר בשביל מה שהם יגידו ולנקוט עמדה בכל זאת. יוסי גיספן, אני יכולה לנחש מה דעתך, אבל בוא תשמיע אותה. אני חושב קודם כל... יכולה כמעט להגיד אותה. קודם כל, כל הכבוד שיש לנו סוף סוף שרת תרבות, ששמה את הישראליות על המפה. אנחנו מדינה שדוברת עברית. באף מקום בעולם לא מדברים בעברית, לא מנגנים מוזיקה בעברית, אז אם לא ניתן כבוד קודם כל לתרבות הישראלית, העברית, אנחנו בבעיה. אנחנו לאט לאט הפכנו להיות ככל העמים. שימי לב מה מצאנו בגלגלץ לאחרונה, שהם ניגנו 60% תוכן לועזי. זה לא נכון. אני איתך ביום, זה לא נכון. אתה יכול להגיד עד מחר, נדב רביד פרסם דוח אקסל שישבנו וניתחנו אותו יחד והוא אמר נכון, אז אתה אומר לא נכון, בעיה שלך 60% מוזיקה לועזית בגלגלץ. אז מה, יש תחנות רדיו שמשדרות רק עברית? סליחה. רשת ג' משדרת רק עברית 24 שעות ביממה. אני לא חושב שצריך להיות רק בעברית, אני לא חושב שצריך להיות רק לועזית, אני חושב שזה צריך להיות הומוגני. וזה צריך להיות עם העדפה למוזיקה הישראלית, כי אנחנו לא מנוגנים, אין הדדיות, בשום מקום בעולם לא מנגנים מוזיקה ישראלית. אז למה אני צריך לפרגן למדינות אחרות? אתה צריך להכיר פשוט, לא אני מכיר ואני צריך בעולם. רינה, אנחנו חיים בשנת 2000. אתה רוצה להתבודד עם לבדד ישכון? רינה, אנחנו בשנת 2016, הנכדה שלי יודעת להיכנס ליוטיוב ולבחור שיר של כל זמר בעולם. היום לא צריך להיות גאון לבחור, הצרכן יודע לבחור את התוכן שלו. כן, גם שלו. לא צריך לקרוא צ'כוב. אם הוא רוצה, הוא יגיע לצ'כוב. זה לא סיפור. מי שרוצה, טוב. יכול להגיע. תכנים זמינים, אנחנו חיים בעידן אלקטרוני, דיגיטלי, הכל זמין, הכל קל. אז למה תחנות רדיו, למה תחנות רדיו וטלוויזיה נותנות העדפה למוזיקה זרה? זו השאלה. רוני. אני אסביר. תראו, עשו סרווי, סקר מעמיק, אני תכף, אני אתייחס, אני בעצם אחזור גם לשרה תכף, אני לא בורח מזה. עשו סקר מעמיק וניסו, כל תעשיית המוזיקה וכל תעשיית הטכנולוגיה מנסה לשפר כל הזמן את ה-recognition האוטומטי, את הזיהוי האוטומטי של טעם של אנשים, כדי לדעת מה להמליץ על סמך מה שהם שומעים עכשיו, לנסות להמליץ להם דברים. נוספים שנופלים לתוך אותם פרמטרים. זה כולל אלמנטים של אינטליגנציה מלאכותית, זאת אומרת, בינה מלאכותית, פרמטרים של טעם, דבר שאף פעם לא יפתרו, וזה לזכותו של גיספן, לא יפתרו טקסט. בניסיון שניסו, נתנו לאנשים את הניסוי הזה במסגרת איך להגיע לתוצאות האלה. אנשים עשו סקיפ, על כל דבר שמתאים ב-100% למתאם, ואין לו שום ערך זיהוי. זאת אומרת שכדי שבן אדם ירצה לשמוע משהו, זה לא מספיק שהוא מתאים לכל הקריטריונים האחרים של הטעם, אלא הוא צריך היה לשמוע את זה באיזשהו מקום ולהכיר את זה. אני מדבר בעולם הדיגיטלי. וזאת התשובה שבלי רדיו, אין קיום, זאת אומרת, גם מי שיגיד אחרת, בלי רדיו ובלי... אני לא פסלתי את זה, רוני, אני אמרתי רק... לא הגיוני שהמינון יהיה 60% לטובת הלועזי. זה בערוץ אחד, יוסי, אתה קצת מזייף את המציאות. אבל בואי ניתן לך עוד דוגמאות, יש תחנות רדיו, תסתכלי על 88 FM בכל ישראל. אבל יש רשת ג' שמנגן 100% מוזיקה ישראלית, נו באמת. כי אתה גר בארץ ישראל, אדוני. אז מה אם אני גר בארץ ישראל? חברים, אני במקום רוני בראון, בשביל הגילוי הנאות, הייתי מצעיר שאני מול. שאני מייצג יצירות זרות, והאינטרס שלי לייצג אותם. אני גם אומר שאני אוהב אמנות, ואני מבקר במוזיאון. אבל כיוצר ישראלי, סליחה רינה, תני לסיים. כיוצר ישראלי, אני חושב שתעשיית המוזיקה הישראלית משקיעה און תואפות. אין תעשייה כזאת. יש תעשייה כזו, והיא שווה... תן לו לדבר, נו, תן לו לדבר. תעשיית המוזיקה הישראלית משקיעה און תואפות, מאות מיליונים בשנה, והיא יוצרת... הכנסות ועבודות לעשרות בעלי מקצוע. יוסי, תקשיב, אני... למה אני צריך לקדם את התוכן שרוני מדבר עליו? אני מהאנשים... אני מהאנשים הפרובנציאליים ששומעת כמעט רק מוזיקה בעברית. ויש לי מלא איפה לשמוע מוזיקה בעברית. לא חזר לי. ממש לא.
אני באמת לא, אין מחסור במוזיקה עברית. איפה יש לך בטלוויזיה מוזיקה עברית? אין בכלל מוזיקה בטלוויזיה. אז בואי נדבר על זה. ואני מוכנה, תסדרו לי תוכנית. מה 24 מנגן? מוזיקה לא עברית? אני מוכנה לעשות, הוא לא מנגן מוזיקה. רוני, אני קוראת אותך לסדר. תסדרו לי תוכנית אירוח, כמו שהיה פעם, תסדרו לי תוכנית אירוח ואני אביא אומנים לטלוויזיה. אבל שאלת על השרה, ואני רוצה לענות על זה. אני חושב שאנחנו חשים די בפעם הראשונה או אחרי המון שנים שמישהי לוקחת את הסל ומנערת אותו, מנערת אותו היטב, רוצה להוריד ממנו את האבק, רוצה לבדוק למה האופרה מקבלת 28 מיליון שקלים וזמר עברי מקבל 500 אלף שקל. סתם היא רוצה לבדוק האם זה הגיוני, אולי יש תחומים מסוימים שצריך כן לתמוך בהם, ועד היום לא תמכו בהם, חשבו שהשוק מסדיר את עצמו ולא ככה פני הדברים. היא אולי רוצה לבדוק באמת איך אפשר לחבר בין הפריפריה למרכז, כדי שלא יהיה מנותק כל כך, לא יהיה נתק כזה בין הציבור שיושב בפריפריה לבין הציבור שיושב במרכז. איך לגרום לזה שזה תהיה זרימה של תרבות מכאן לשם, משם לכאן. אתה פשוט תארחת, יש לי זמן קצוב ויש עוד אנשים והשר עוד צריך לדבר. היא עושה דברים מאוד חשובים, אני מסיים. אני ראיתי, אני מאלה שראו וקראו את התוכנית. ואני חושב שיש לנו שרה מצוינת, צריך לתת לה לעבוד. כי הדיבורים זה התקשקשות מסביב. ינקלה. אני אשמע לא טוב, אבל אני גם אוהב את מירי, אוקיי? למה זה לא נשמע טוב? לא, כי בנוטים בדרך כלל לתקוף, אז אני רוצה להגיד לך מה אני גיליתי. היא באה עם הראש לכיוון הפריפריה, ואני פתאום גיליתי, הרי מה המטרה שלי באמי? המטרה שלי באמי שהאומנים שלי יעבדו והתפרנסו. ואם יש איזשהו גל כזה שאומר, למצא תקציבים והיא מצאה תקציבים, גם להופעות בפריפריה, וכמו שאומר יוריק דידי, גם לקדם, והיא עושה עכשיו פרויקט, אפשר להגיד אותו, היא עושה עכשיו פרויקט עם המנכ״ל שעוזר לנו, של אומנים ותיקים שמופיעים בכל הארץ. זה כסף שגם הגיע אלינו. זה היה נדמה לי פרויקט שכבר השרה הקודמת התחילה אותו. האמת שנכון. זה התחיל והמשיכה. כי פעם כשהיא אמרה את זה אצלי באופן, לימור לבנת צימסה לי. לא, זה נכון, זה נכון. ועכשיו השאלה היא, כי אמרו לי שהפאנל מדינה ואיך אמרת? אני והמדינה. אני והמדינה, אז אני רוצה לדבר עם המדינה לגבי הכסף של התרבות. אז תכף אני נותנת לך לדבר עם המדינה. המדינה יש לו סבלנות, המדינה מגלה פה סבלנות להקשיב. לא, רגע יוסי, מילה. מילה. אז משהו שאתם לא יודעים. זה לא מילה, זהו, נגמר. עברה מילה. מה שאתם לא יודעים. מילה. השרה מירי רגב, אני הייתי עם יוריק בן דוד אצלה במשרד, במסגרת, אני חבר דירקטוריון, בארבע דקות של ישיבה, היא תקצבה לנו הקמת שני בתי יוצר, ולא שמעתם על זה באף מקום בתקשורת. אוקיי, אני רוצה... אז כולם להירגע, היא לא פופוליסטית כמו שמנסים להציג. אני רוצה, רוני, משפט שלך, כי המנכ״ל כבר לא דיבר... לא משפט, אני צריך... לא משפט, אז לא. אני רוצה לענות על השאלה ששאלת סוף סוף. כן, אבל לא בחרת לתת לנו מחקר, אז אין לנו זמן לעוד. אין לנו זמן, אני רוצה לתת למנכ״ל המשרד לדבר, משפט אחד, כן. אני חושב שהשרה הרימה גל שממקד את תשומת הלב הציבורית לנושא של תרבות. בזה היתרון הגדול. מעולם לא דיברו כל כך הרבה על תרבות, בטוב או ברע. אני חושב שהכתובת, והיא עושה מהלך שמוביל לשמאלי. זאת אומרת, כי שנים מדברים שזה יהפוך להיות לחלק מהתל"ג או לחלק מהתקציב. השרה עושה את מה שהיא עושה, כולם ירימו גל גבוה ובסוף יגיעו לידידים. סבבה, תודה רבה. כיוון שכולם דיברו פה בעד השרה, אז אני אקח את התפקיד בשאלה שלי להיות דווקא ביקורתית. אני יכולה לקבל את סדר העדיפויות החדש שהשרה רוצה לעשות. אפשר להתווכח איתה, אפשר לקבל את זה. אני לא מקבלת את הסגנון, במיוחד שהיא רוצה להביא כאילו את התרבות המזרחית שאני חלק ממנה, היא עושה את זה בסגנון לא תרבותי. טוב, אני רוצה לומר משהו, אני רוצה לומר משהו שאני אומר בכל מקום, ואני מאוד מאמין בזה. לא רק אני המנכ״ל שלה, אני באמת מאמין בזה. אני חושב שמירי רגב זו הזדמנות הכי גדולה שהייתה לעולם התרבות, לא יודע, בעשורים האחרונים. ואני גם אסביר למה. פעם ראשונה באה שרה, שמדברת על תרבות בקול רם, מזיזה את הגבינה כמו שנוהגת להגיד, גורמת לאנשים קצת לזוז על הכיסא. קצת יותר מדי בקול רם, לא? בסדר, איש בסגנונו, אבל תקשיבו, הסגנון זה לא המהות, המהות זה מה שהיא עושה. הסגנון זה מאוד בנושא תרבות, בוודאי שהסגנון לא חשוב. שנייה, רינה, ברשותך.
היא הזדמנות גדולה לעולם התרבות, כי בפעם הראשונה באמת עולם התרבות בכותרות, פעם ראשונה אנשים עוסקים בזה, פעם ראשונה אנשים מעלים שאלות ואיטיות לגבי מה חשוב, מה פחות חשוב, האם יש מספיק תקציבים, האם האג'נדה נכונה, האם המדיניות היא מדיניות ראויה, האם באמת כספים מגיעים למקומות הנכונים, האם באמת יש פערים חברתיים במדינה הזאת, האם התרבות היא באמת מרכיב משמעותי בהתפתחות של קהילה, האם חלק מאיכות חיים, האם באמת תל אביב צריכה להיות המוקד של כל חיי התרבות במדינה הזאת, האם נכון להשקיע במקומות אחרים, האם באמת יש מקום לקצוב תקונה של מנהלי תיאטרות, בכל כך הרבה סוגיות עכשיו, מירי, השרה, מייצרת כאן הזדמנות להרבה מאוד אנשים שיש להם מה לומר, גם להביע את דעתם, צריך גם לראות את זה. היא מייצרת שיח ציבורי, היא מייצרת שיח ציבורי שמעולם לא היה כאן, שנים לא היה כאן. היא למעשה במידה מסוימת בשפה שלנו מעלה להנחתה וגורמת להרבה אנשים לדבר על נושאים שעד היום אף אחד לא עסק בהם ולא דיבר בהם, ורואים את זה, רואים את זה בכל התקשורת, גם בעיתונות, גם בטלוויזיה, מדברים על זה, והדיבור הזה עושה טוב. הוא מציף דברים, הוא מעלה דברים, כי אני רוצה לומר לכם משהו. שרה מירי רגב לא מסתכלת על תרבות כמשהו שעומד בפני עצמו. היא רואה בתרבות כלי לשינוי חברתי. היא מאמינה שתרבות בסופו של דבר זה זכות אזרחית בסיסית. כי זכות אזרחית בסיסית היא לא נתונה רק לזכותם של אנשים שידם מפגת או שהם חיים באזור תל אביב או במדינת תל אביב, אלא זו זכות שצריכה להיות גם חלק מהיישובים שגרים בפריפריה. ותראו, אנחנו כולנו יודעים שמדינת ישראל מדינה עם בשביל זה צריך למשל להשמיץ את התרבות האחרת. לא, אבל אני רוצה לומר, היא לא עושה את זה. לא, סליחה, היא לא עושה את זה. או לדבר בשפה בוטה כמו קאט דה בולשיט. אני אומר מה המשרד עושה, אני אומר מה המשרד עושה. תראו, אנחנו, אני אומר לכם, אני באתי מירושלים. אני אומר לכם, ירושלים היא מעצמה. באמת, היא מעצמה. היא סוג של פריפריה, אבל היא מעצמה תרבות, ללא ספק אפילו. ואני רוצה לומר לכם שאני, מנקודת המבט שלי, נדעתי לראות איך הפערים החברתיים שמרבים לדבר על מדינת ישראל הם גם פערים שבאים מידי ביטוי במשרד התרבות. אתה רואה איך המשרד בתקציבים שלו, בדרך שבה מנהל את המדיניות שלו, הוא רק מגדיל את הפערים החברתיים. כי הוא לא מתקצב את כל המקומות. כן. וכל זה בא מתוך איזושהי אמירה שבאה ואמרה, אנחנו מתקצבים גופים מקצועיים. אבל איך הם גורמים לגופים להיות מקצועיים? איך עוזרים להם בכלל לצלוח את השנים הראשונות? איך מתקצבים אותם? מירי רגב באה ואומרה, מבחינתי, סדר היום שלי הוא סדר יום חברתי. תרבות היא לא מנותקת מחברה. ואם אני רוצה לקדם שינויים חברתיים, התרבות היא מרכיב משמעותי בתוך התהליך הזה. יוסי, תודה. אני רוצה לתת לכם, לכולכם הזדמנות, כל אחד בתורו, לשאול את המדינה. תראו, המצב של האומנים בארץ, בתור אחד שיושב בתפקיד ואני רואה שהם באים אליי, הוא בכי רע. עכשיו, סתם, רק פרפראות, הייתי בכנס במרוקו של אומנים. היית במרוקו? הייתי במרוקו, היה כנס. יש, כמו שיש איגוד אמי, יש איגוד בכל המקומות בעולם, ויש איגוד גג פיה שמכנס את כולם פעם ב. והיינו במרוקו, עולה שר התרבות ואומר, אצלנו האומנים לא משלמים לא מע"מ ולא מס הכנסה. זה רעיון לא רע, אגב. לעצם העניין, כחלון נבל. והם לא בכלא? מי? לא, בחוק. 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 אז תגיד בחוק. בחוק. הוא נותן לך רעיון. בחוק. בסדר, זה מותר. כן. אז שאלה, יאללה, לשאלה. השאלה היא כזאת. היות ויש הרבה אומנים, בעיקר גם הוותיקים, שאתה יודע שאתה צעיר, האומן זה אומן זה אומן זה אומן. ושאני הלכתי להיפגש עם נערי האוצר עוד לפני שאתה היית עם השר הקודם, אז היו משפטים, אוקיי, מה ההבדל בין האומן שלך לבין הנהג מונית שגם הוא עצמאי, שידאג לעצמו. אז אני אומר לו, תשמע, הנהג מונית, אם הוא יפתח מחר חנות בגדים והוא ירוויח פי ארבע, אז הוא יעשה את זה. אבל האומן שלי, איך אמר מי שאומר, אם אני לא אשיר אני אמות, כי זה אושייתו, הוא אומן, הוא בא, זה מה שהוא יעשה, וזה לפני השאלה? הכל. בקשתי היא כזאת. האומנים, לא. כן. קודם כל, יש כמה רעיונות. אחד מהרעיונות, למשל, לפנות למשרד האוצר, שהמיסוי וכל הנושא של קרנות, של כל מיני, יהיה חמש שנתי ולא חד שנתי, כי אז, שנה הזאת הרווחת, שנה כן. הבאה לא הרווחת, אז אתה יכול לשחק עם זה, זה נקרא את האומן. טוב. מה? יש טוב. לנו עוד רעיון, אדוני השר. זה... זה מוקלט, אני מקווה, נעביר לו את זה מסודר. בוא נתחיל דבר דבר, בוא נראה שהוא יקבל את זה ואני אתן לו עוד דקה. לא, כי יש לי עוד הרבה, אני אעצור פה. אני חושב שעד שרבי כולם ישאלו את אותה שאלה. כל אחד בסגנון אחר. כן, בקיר את זה כבר הייתי שם. הייתי, שמיד שהייתי יושב ראש. אותה שאלה, רק כל אחד בסיפור אחר. הייתי גם יושב ראש ועדת כלכלה וגם ישבתי עם חלק מהיושבים פה. ואתה חבר אמי. ואני חבר כבוד של אמי. כבוד, לא... ואני אומר, ואני אומר באחריות שאני חושב שיש לי חלק קטן, לא שמצב של אומנים מי יודע מה, בטח בנושא של זכויות יוצרים, בעבודה שלי של שנה וחצי
לטפל בחוק זכויות יוצרים עם נדמה לי מעל 100 סעיפים. ב-2007 לולא כחלון לא היה חוק זכויות יוצרים חדש. זה אין ספק. אז עשיתי את זה, עשיתי את זה, הנה גם אבי שמש פה, עשיתי את זה מתוך אמונה, וכיור ועדת כלכלה הייתי הלוביסט שלהם, מול קשת ורשת, מול החבר'ה שאת מכירה, חזקים מספיק. שודדים. לא, חס וחלילה, אני לא יכול להגיד דברים כאלה, אני צריך להיבחר, אתה לא. אז אני אומר, באמת עשינו את זה. אין ספק שיאנקלה צודק. אין ספק שיאנקלה צודק, אבל אני לא חושב שהדרך הזאת היא נכונה. אני חושב שלקראת הסוף, האומנים, סוף הקריירה שלהם, צריך באמת שתהיה להם איזה קרית כלכלית. לא נעים לי, כאזרח מדינת ישראל, לראות אומנים שגדלתי עליהם, וכשהייתי רואה אותם, הייתי מתרגש, לשמוע המצב הכלכלי שלו ככה, ואני בקשר עם כולם, באמת. מי שיושב פה ואם יש קולות ומי שלא יושב פה ואני יודע על מצב של אומנים שלא סימפטי. אז מה אתה מציע? תראי, יש כמה דברים. אחד, אין ספק שצריכים להקים קרן לסייע לאנשים האלה בשעות הקשות שלהם, למרות שגם הם עוזרים, הם עוזרים, הם עוזרים ואקום עוזרים, עוזרים, אבל צריך משהו לקחת. לא יודע אם לקרוא לזה אחריות של הממשלה, אבל צריכה להיות פה מעורבות קצת יותר גדולה. אני אומר לך, אחרי הסיפור של ננסי ברנדס, התחלתי לטפל בזה, לא רוצה להבטיח שום דבר, זה בראש שלנו, צריך לעשות את זה אחד. שתיים, את יודעת מה הבעיה של כל הארגונים האלה? שאין אחד שאת יכולה לבוא לגלוק, קח כסף ותחלק. אין. לא, תשאל לי, אני אטפל. לא, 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 ראיתי אתכם, ראינו אתכם, כשעשיתי חוק זכויות יוצרים, למשל היה סיפור הזה של החתונות, אתם זוכרים, זמר, יצירה, שימוש בחצרים, סיפורים בפה. הם היחידים שיותר מפולגים מהפוליטיקאים. אני אומר לכם את זה פה, מסתכל כולכם בעיניים, אל תגידו לי שלא. את יודעת, וכשאת רוצה לבוא ולהוביל ולעזור למישהו או למשהו, את צריכה אחד לתת לו תוביל. אבל יש להם כל כך הרבה קבוצות בפנים שגם קשה למדינה בסוף. באמת, ואני אומר, שהמדינה תעשה, זה מטעמה. אוקיי, המדינה תעשה, ואיך אני אחלק? אני צריך להגיד לאקום, תתנו לי תרשימה. איך אתה מחלק ביטוח לאומי? תחלק. לא, לא, זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. יש אומנים, יש השמעות. אבל לא נותנים חוק פנסיה חובה גם עליהם. יש, עכשיו עובדים על חוק פנסיה חובה לעצמאים. תראה, אלה דברים שהם לא צריכים אותנו. אני חושב שצריך, אני חושב שצריכים להקים איזה קרן. יש קושי תפעולי, אני אומר את זה בצורה הכי גלויה. אני, תגידי לי עכשיו, משה, תקים קרן, תרשום מספר שהם צריכים, אני יודע לתת אותו. כי אני חושב שזה נחוץ וזה חשוב. שזה חשוב גם חינה ערכית. לנו לראות את האומנים האלה שבאמת, ראיתי את חנן יובל עכשיו, התרגשתי. האמת, מה נגיד לך? הוא לא צריך עזרה, אני מכיר אותו. לא מדבר על עזרה או לא, זה אומן בשבילי. באמת, אז לכן אני אומר, אני במקום הזה וגם משרד האוצר במקום הזה. אין ספק שזה יקרה, אבל זה נכון, הם צריכים עזרה. אני לא שבדרך של מיסוי, כי הבעיה, את יודעת, לא עם מי שמשלם מס, הבעיה עם זה שלא מגיע לדרגת המס. יש אומנים, כותבים, יוצרים, באמת בשורות שאנחנו פחות רואים אותם. להם יש את הבעיה המרכזית, כי הם לא אנשי עסקים, הם לא אנשי כלכלה, הם אנשי אומנות, ראש, רוח. הראש שלהם בכלל לא בביזנס, הוא בכלל לא, הוא לא בודק מה הוא מקבל וכמה הוא מקבל וגם אם שילמו לו. לא צריך להיות ליד האנשים האלה. אלה שמשלמים מיסים, אם משלם 40%, 38% או 52%, לדעתי לא שם במקום. כן. אני רוצה ברשותך לבוא מהצד השני, הפוך לגמרי. לא מהצד של המסכנות, אלא נהפוך הוא. אני חושב שאנחנו תעשייה מכובדת, שמגלגלת כמה מיליארדים של שקלים בשנה. ואני חושב שאנחנו ראויים להתייחסות מעודדת, מטפחת, וכדי להגיע למצב שהתעשייה תגיע להישגים יותר גדולים, ויש לה פוטנציאל אדיר, אנחנו רואים הצלחות גדולות של הפקות ישראליות בחוץ, היא צריכה לקבל איזשהו יחס מהמדינה, איזשהו יחס מהממשלה. אני מציע באופן אישי להקים ועדה של המשרד ושל התעשייה, נציגים מתוך התעשייה, כדי שתשב על המדוכה ו-
ותחשוב ותמצא דרכים כיצד לסייע לתעשייה הזאת, כמו שבריטניה מסייעת לתעשייה הזאת, וכמו שצרפת מסייעת לתעשייה הזאת, וגם ספרד מסייעת, וגם איטליה. הלוואי ונהיה צרפת. אוקיי, אז אני יודע שלצורך הקמת פורום כזה, גם יעשה איזשהו מחקר שיעמוד על, באמת על ההיקפים. יש דוח מקנזי שכבר יש מוכן. יש דוחות, ודאי, שיעמוד על ההיקפים של התעשייה הזאת, ירק, על אני הפוטנציאל. רק, אני רק יעזור לך בדבר אחד. עד שנבחר יושב ראש לוועדה הזאת, תיגמר הקדנציה. בחרנו כבר. אני לא מכיר את זה, מה אתה... התקבלת. אוקיי. בחרנו כבר, אבל דרך אגב, אני מסכים, אני מסכים איתך שהתעשייה הזאת כולה, אבל במיוחד הקולנוע, זה תענוג. זה תענוג לראות את תעשיית הקולנוע במדינת ישראל. עכשיו תראה, כמו שאנחנו מדברים פה על תעשיית מוזיקה. זה קרה אחרי חוק הקולנוע. אנחנו מדברים פה על... זה כיף. אתה יודע מה? תן לנו חוק המוזיקה, קנינו. חוק המוזיקה. כי היא קיבלה תקציבים, כי פתאום פתחו את היד ואמרו, אוקיי, יש פה פוטנציאל, בוא נעזור לפוטנציאל הזה להתממש. יונה יהב, לא, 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 יונה דווקא ניסה לעשור בתחום הזמר העברי, והוא הביא איזה חוק של 50-50. אין חוק למוזיקה הישראלית. הקולנוע זה יונה, לא? חוק הקולנוע זה לא יונה, והוא התחיל עם זה. אבל הוא התחיל עם זה. זה יונה, יונה. יונה, אני עוד צריך לחזור לחיפה. אני עוד נלחמתי, אני עוד נלחמתי. עם, זאת אומרת, עם יונה, וניסיתי... כתף אל כתף. לא, ניסיתי בחוק הקולנוע לבוא ולהגיד, יונה, תעשה הבחנה בתקציבים שנותנים ותיתן 10% מתוך התקציבים ליצירת מוזיקה מקורית לקולנוע. הוא לא הצליח להעביר את זה. חוק המוזיקה. שזה היה, אתה יודע, א' ב', והיום כשאתה מגיע בקולנוע, לסוף העבודה, אז אתה עושה מוזיקה. אז באים לכל המסכנים האלה, תתנדבו לעצרת, בואו תעשו מוזיקה ב-5,000 שקל. כחלון, המנכ״ל רוצה לפנות. לא, אני רק רוצה להציע את יושב ראש, משה כחלון, כי יושב ראש של הפורום הזה. צריך לקרוא את משבר הדיור לפני. התקבלת. אפשר לעשות את זה בשירותים. משה, אתה תמנה. אתה תמנה. תמנה יושב ראש. אני לא רוצה לשתף אתכם בחוויות שלי עם כל הראשי ארגונים שלכם. ולא, ונעשה פעילות. זה סיפור, זה סיפור. צריך להגיד את האמת, חבר'ה. יחד עם מירי. הלוואי ויום אחד אתם באמת תתאחדו ותתגבשו. ובאמת כל זה אומנים, מפיקים, יוצרים, במאים, תאורנים. תראה, זה הכנס הזה, זה התחלה. עשיתי כשם, אני נהייתי דוקטור לזה. שנה וחצי ישבתי שם. באמת, שנה וחצי ישבתי על החוק הזה. את יודעת מה היה? אני הגעתי להיות יושב ראש ועדת כלכלה. ואז כשאת מגיעה להיות יושב ראש ועדה, שבת ראש ועדה, אז את יושבת עם מנהלת הוועדה והיועצת המשפטי. ואז מביאים לך את הנושאים. אומרת, שמע, זה נושא כזה, זה נושא תקשורתי, זה נושא עם הרבה PR, זה נושא זה, זה נושא, אל תיגע בו. אל תיגע בו, אל תתקרב, למה פה 6,000 מעלות חום. צבא. לא יודע, נפלה עליי רוח. דווקא אני רוצה. מכירה אותי, דווקא אני רוצה. יש משבר הכי קשה דיור, דווקא אני רוצה. יש משבר הזה, דווקא אני רוצה. ועשית. וזה הכיף. ועשיתי, שנה וחצי עבדנו על החוק הזה, שנה וחצי, ואחד הדברים שאני הכי גאה בו, באמת, ו... אני מקווה שתעשה עוד דברים. לא, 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 עשיתי עוד כמה דברים. עשיתי עוד כמה דברים, אני חושב. אבל אני מאוד גאה בזה. יוסי שערבי, רציתי להגיד משהו. כן, קודם כל מקווה ששר האוצר לא יכעס עליי, אבל אני רוצה לומר לכם שחלק מהיכולת שלנו היום לממש את הדברים נובעים מהתמיכה והגיבוי והסיוע שקיבלנו בדיוני התקציב משר האוצר. אז צריך לומר את זה. עכשיו, אני לא יודע אם הוא מרוצה שאני אומר את זה או לא, אבל זה עובדה. שנתתי לכם הרבה כסף? אז סייעת לנו הרבה מאוד. אפשר לקחת בחזרה. לא הרבה, אין לא הרבה, אבל סייעת. לא הרבה לא אמרתי, סייעת. זה שר אוצר יש לי. היה לנו שר אוצר, אין לי, וזה שר אוצר יש לי. לא, יזה, אני מפרח לך שנייה. האמת היא, באמת ישב, את יודעת, לפני תקציב יושבים עם השרים, יוסי יודע את זה, ישבה איתי שרת התרבות, אמרתי, תשמעי, לתרבות, אני אתן לך כסף, באמת, ויפה, וכסף גדול, והביאה הישג אדיר לטובת התרבות. אמנם אני שילמתי, אבל היא הביאה את התרבות, ואני אתן לכם עוד סקופ, ואני מתכוון להגדיל את התקציב והתרבות גם לשנה הבאה, למרות הקשיים שיש לנו, אני מתכוון את זה. אם הממשלה תחזיק מעמד. תחזיק, תחזיק. סתם, זה היה בשביל הבדיחה. לא, לא, אני כבר לא צריך להגיד שום דבר. אוקיי, יוסי, אתה רוצה לפנות לשר לשאול אותו משהו? כן, אני רוצה לפנות לשר ולבקש בפעם המיליון. רק לא לשיר. לא ממך, לא ממך. יותר למדינה, כמו שאומרים. שיקום כבר בית דין לתמלוגים בארץ ישראל,
כי אם יש בית דין לענייני עבודה, ואם יש בית דין לפלילי ולשלום ולמשפחה, שיקום בית דין לתמלוגים, שיאגד את כל האגודות האלה יחד, שיפלח את גובה התמלוגים שכל אגודה ראויה לו, ושיהיה סדר במדינה, כי אי אפשר שיבוא אקום ויבוא אשכולות ויבוא עמי ויבוא בטיח, יבוא ישגעו את המשתמשים, כל פעם מישהו אחר נוחת עליהם. תחשבי על זה שחתן הולך להתחתן, ביום חופתו, לפני החופה אומרים לו, אתה לא יכול להיכנס לאולם לפני ששילמת את השובר לאקום, ואז פתאום באים מעמי או מאשכולות או מאיזה ארגון, כולם רוצים, והפדרציות. אז קיבינימט, בוא נאחד את זה, שאיזה בית דין יפסוק, כמה... הממשלה תקווה, אה? מה זה? שהממשלה תקווה. לא, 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 שבית דין יקבע, שבית דין יקבע מי יושב בראש הארגון הזה, כמה התמלוג הראוי, ושיפסיקו להטריד את הציבור. כשהוא יחזור להיות יושב ראש ועדת כלכלה, הוא יעשה. לא רק זה, לא רק זה, רינה, רק שתבינו על מה מדובר בית דין לתמלוגים. יש סרט, או לא יודע, או שיר. אז יש את הזמר, הזמר אומר, רגע, שיוסי יכתוב כמה שהוא רוצה, אבל אם אני לא אהיה בפרונט, מי ידע על יוסי בכלל? אחר כך יוסי אומר, רגע, אני בלי שאני אכתוב, מה הוא ישיר? איפה? עד עכשיו אוסר את אותו דבר. התאורן אומר, אני בלעדיי אין במה בכלל. מה אנחנו יכולים לדבר כמה שאנחנו בלי אורן? והשני אומר, אני בלי, לא יודע, שחקן אין סרט, והשני בלי הכותב. צרה, צרורה, אני אומר לך שאני עברתי שם את הכל. זאת בעיה קשה מאוד שאני אישית אומר לך, לא יודע איך פותרים אותה, תפתור אותה בדרך אחת רק. זאת לא יודע איך פותרים אותה נקודתית, אבל בדרך אחת אפשר לפתור. אם תקום הנהגה אחת מקובלת על כולם, שתגיד תנו לי ואני אחלק. וכנראה לא יקרה. ותנו לי ואני אחלק. נכון שלא. ואני אחלק, ואז הוא יודע מה מגיע לגיספן, ומה מגיע ליוריק, ומה מגיע לכל אחד באחד, ואז הוא יודע באמת לחלק את זה באופן שווה. אחרת תביני, כולם צודקים. זמר, יוסי כתב, נו אז מה, אז יוסי כתב, אז שמר לא שר, אז שמר לא יכול לשיר בלי יוסי, השני לא יכול בלי המלחין, השלישי בלי הכותב ובלי המפיק. מנגן. ובלי, והמנגן, והוא בא עם הדרבוק, אומר אני הכי חשוב. והשני עם הכינור אומר אני הכי חשוב, ובואי עכשיו תחלקי בימים את הכסף, נראה אותך. כן, רוני. אני לא חושב שזה מה שיוסי אומר, רק שנייה, אני חושב שיוסי בא ואומר ש... איך שזה מחולק, לא משנה אם יהיה בית דין או לא בית דין, זה יחולק בצורה די דומה למה שזה מחולק. לא, הוא רוצה שבית דין יקבע איך יחולק. לא, יוסי רוצה שיהיה בית דין שיקבע איך יחולק. עכשיו יש לי איתך מחלוקת, אז אני הולך לבית הדין. אז יוסי אומר, שיהיה בית הדין שיקבע איך זה מחולק, ומשם אנחנו יוצאים לדרך. זה מה שיוסי אומר, וזה למעשה בית דין לתמלוגים. התחלנו לעבוד על בית דין לתמלוגים, ויש לדעתי, מלי, נכון, יש כבר חקיקה. יש חקיקה מוכנה, יש הצעה חקיקה. אנחנו רוצים לתת לקהל לשאול שאלות. יש הצעה של משרד המשפטים מוכנה. רגע, אני יכול עכשיו את השאלה, כי זה רק אמרתי. קודם זה לא היה שאלה? לא, זה התשובה. אז כבר נתת את התשובה. לא, אני רוצה לשאול שאלה את השאלה. בבקשה. אני חושב שהתעשייה הזאת, ומה שאני אומר עכשיו זה, אני אומר את זה בצנאה. אנחנו פה על הבמה שישה אנשים, חמישה מתוכם בקונסטלציה כזאת או אחרת, civil servants, עובדי ציבור, אחד יזם. זה פחות או יותר, זאת אומרת, אני משלם את המשכורת לעצמי. יש משהו שפוגע בתעשייה הזאת, שאני חושב שזה בידיים של האוצר לעשות את זה. זאת אומרת, אם אני יכול להזמין מאמזון עד $200 ולקבל את זה הביתה בלי לשלם מע"מ ובלי לשלם כלום, זה נהדר בשבילי כמשתמש סופי. אבל זה פוגע בתעשייה שלמה שלא יכולה לעשות את זה. אז יש כמה דרכים לפתור את הדבר הזה, אני אשאיר לך. נקודה מספר 2, זאת אומרת, כשפה שירותי מוזיקה בחברות הסלולריות שאתה מכיר כל כך טוב, כמו מיוזיק, כמו ווליום ודומיהם, יש איזשהו סכום שמשלמים, הכי זול בעולם, דרך אגב בישראל, 19 שקל 90, כולל מע"מ. כשגוף זר בא ומוכר פה את אותו שירות, הוא משלם, הוא מוכר את זה ללא מע"מ. עכשיו אני מביא את זה כשורה של דוגמאות שאני חושב שצריך לעשות את התעשייה הזו אפליה מתקנת כדי לנסות ולהחזיר חלק מתוך הביזנס שישנו פה, חלק מהביזנס שהלך פה לאיבוד למקומות אחרים, לכאן. זה יגביר את המחירות הבינלאומיות, גם את המקומיות, אבל זה... אני יכול לקבל מה שאתה אומר, אבל היית צריך להסתובב ימינה. זה משרד הממשלה,
אמנם בצד, אבל... לא, זה אוצר. זה לא, לא, זה לא משרד, זה לא משרד, זה לא, זה לא, כל הנושאים האלה הם לא משרד אוצר, אבל אם יביאו אפשר לשקול, לגבי אמזון, אני מודה לך, $200, $300, צריך להוזיל מחירים, להוזיל יוקר המחיה, וצריך לאפשר להביא מחול, כדי להתחרות, אני לא מתכוון לגעת בזה, ההפך, אני מתכוון אפילו להגדיל, שלהביא יותר מוצרים מחול. כמו עגבניות וביצים והכל. הכל זול עכשיו, מה את רוצה? צריך להילחם את זה. אבל שאלה אחת, יש לי בקשה, יש לי בקשה. אני רוצה מכם אישור שאני תרמתי לאירוע, כי התקשורת הרגה אותי. מה אתה בא לאירוע כזה? מה לך ולאירוע ולפאנל ולמוזיקה, ועידת מוזיקה? אז אני רוצה שתעידו שתרמתי פה משהו. תודה שהתגעגעת אליי. קיבלתי ש... וקיבלתי שאילתות מהתקשורת, באמת, נשבע לך, מה אתה בא לבית המוזיקה? תראה איזה כיף פה. מקום הכי די גם שלא ביקשו כסף. אנחנו רוצים, אדוני, אתה לקחת שאלות מהקהל. אבל אחת, אני חייב ל... לא, אתה לא יכול. אתה לא יכול. יש לי עבודה, הפטרו אותי. אבל הגעת באיחור. אני הגעתי באיחור? כן, אתה הגעת באיחור, נכון? כן, עזוב, מה אתה מקלקל לי? הגעת בין... לא, לא, אני חייב... אנחנו צריכים שתי שאלות מהקהל. שתי שאלות, קדימה. חשובה. מונחת בכנסת כבר שנים הצעת חוק של חוק ההקלטות הפרטיות. דבר מקובל לגמרי... ההקלטות הפרטיות. סליחה, לא משנה. ההקלטות ביתיות. באירופה, צרפת היא דוגמה לנו. אם בצרפת מישהו מקבל X כסף, אומן, כתמלוגים, 25% זה מהאפום והאשכולות וכל דבר. 75% בא מהדבר הזה. הדבר הזה אומר שכל רכיב שמשתמש בשידור או קליטה של אינפורמציה, של זכויות, טלוויזיה, רדיו, טלפון, דברים שעוד לא המציאו, מכיל במחיר שלו איזה משהו שהולך לקופה ענקית, שליש למפיקים, שליש ליוצרים, ושליש ל... טוב, ולא צריך לריב שם. רגע, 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 אז יש לי... זה נוסחה. עכשיו, הכנסת מתנגדת לזה כבר שנים. אני אשיב לך. אני אשיב לך, תראה. אתה קורא לזה... זה יקרה חוק הקלטות, אמרת? פרייבט קופי. יפה, לא, לא, בזמנו קראו לזה חוק הקלטות, ואחר כך... תאמין לי, מכיר, אני היסטוריון של הסיפור הזה, תאמין לי. עכשיו תראה, יש לי רק שאלה אחת. אנחנו באנו ואמרנו, כל מכשיר שמסוגל להשמיע מוזיקה, יהיה עליו חצי דולר, דולר, יורו, תחליט מה שאתה רוצה. בסדר? יפה. מי גובה את הכסף? בואו נלך לצרפת, יש לנו מנגנון. אני שואל, מי גובה את הכסף? אני גובה, הממשלה, הממשלה גובה כסף. רגע, ומחלק את... יש פה עדיין אותו סיפור, אפשר לעשות הכל, אני מכיר את החוק הזה מצוין, אבל אני שואל אותך שאלה, הגיע עכשיו, הגיע קונטיינר עכשיו עם מחשבים, אני איתך, הגיע קונטיינר עם מחשבים, לא יודע, 1,000 מחשבים, כל מחשב משלם דולר, אבל איך הוא מחלק אותו, גבינו. שליש, שליש, שליש. אתה מבין? אז השלישי יעתור לבג"ץ, יגיד, אדוני, אני 40%, ולמה אתה שלא? אבל נו, אתם תחליטו. רבותיי, שמש, אתם לא תסתדרו. הייתם אצלי שנה וחצי, אתם לא תסתדרו. תביאו מנהיג ותביאו גוף שמקובל, אפשר לעשות את חוק הקלט, אפשר לעשות הכל. אפשר לעשות, בדרך אגב, זה, ואני אומר את זה, זה הכי צודק. מה שאתה אומר עכשיו זה הכי צודק. מס, או... לא יודע, לא משקר לזה מה שאתה רוצה, על כל מכשיר שנכנס לארץ, אייפון, דיסק לרכב, מחשב, כל מה שיכול לשמוע מוזיקה דרכו, לגבות עליו איזשהו סכום מסוים ולחלק את זה. אנחנו נביא לך את הקודקודיה, בסדר? אני אומר לכם, תביאו, זה הכי טוב. עוד שאלה אחת לפני שמסתיים הזמן, כן. קצת יותר, במופו, הנושא של הפריט בישראלי, אני מוצא את השאלה עכשיו ל... לא, אז רגע, רק יש עוד שאלה לשר, כי... רגע, אחר, תקבל את השאלה ברגע שהוא הולך. לא, אני חייב... אנשים יישארו פה לענות לשאלות. עוד שאלה לשר. אבל לא אני, ישראלית זה, מעניק כסף. כן. מלי פולישוק, חברת הכנסת מלי פולישוק לשעבר. אתה מקודם שיבחת את הקולנוע, וההצלחה המסחררת של הקולנוע הישראלי, זה בזכות חוק הקולנוע,
שבתקופה לפני 10 שנים קבעו 58 מיליון, עכשיו זה כבר מגיע למעלה מ-80. אנחנו רוצים שתצא מפה עם הצערה לתקשורת שהזכרת, שאתה בעד חוק המוזיקה, ותועיל קצת, קצת כסף, אנחנו לא רוצים 80 מיליון, הרבה פחות מזה. עדיין, מה זה חוק המוזיקה? יש תזכיר? אני לא יודע. תעשה. אם מגיע... אם מגיע תזכיר חוק מוזיקה שהוא באמת עושה שכל, אני תומך בו. טוב, רגע, שאחרון, שאני... יאללה, שאלת המנחה. לפני שאתה יוצא, אני אוהבת לשאול את השאלה הזאת. איזה שיר עברי אתה הכי אוהב? לא פייר, לא פייר. אני כל כך הרבה... תגיד, נו! אני פוליטיקאי. אני לא יכול לתפוס צד. את מכירה את הבדיחה המפורסמת? אמרת, רק עכשיו אמרת, בן אדם צריך להגיד ולשלם את המחיר על מה שהוא אמר, תגיד. אבל לשלם מחיר, אבל לא כזה יקר. תגיד. אני בעד נגד יוקר המחיה. תגיד. רובי ריבלין תמיד היה מספר לנו שאיזה יתארח מישהו בבית, ואז הוא כבר נמאס לו ממנו, ואמר לו, תשמע, בוא נעשה שאנחנו, נעשה כאילו אנחנו רבים, והוא יבין את הרמז, ילך. אז איזה בוקר היא באה, היא צועקת אותה, אתה מנובל, אתה זה. אז הוא אומר, מה אתה אומר? אומר, לא מתערב, אני מתכוון להישאר פה עוד הרבה זמן. אז פה אני אותו דבר, אני רוצה להישאר פה עוד הרבה זמן. תודה רבה, היה כיף איתכם. תודה רבה. אני אומר ששאר גם לשפתיים של עברית וגם לשפה נוספת העברית, כי יש בה, נקרא לזה, אין בזה את הג'נדר, אין בזה את הנושא של המיניות, נקרא לזה. דבר נוסף, בהקשר הזה, אני מפנה לך שאלה. למי? למנכ"ל הקרן התרבות, שאתם אמרתם שאתם רוצים לקדם עוד את המוזיקה הישראלית. בישראלית יש גם את המוזיקה האנגלית, גם את המוזיקה הערבית, גם את המוזיקה הספרדית. אנחנו ערב רב של התרבויות, אנחנו לא, אנחנו סוג של קור היתוך, ואפשר גם לפרגן את זה גם למוזיקה שהיא ישראלית, של יוצרים ישראלים ששרים בשפות אחרות. וכשפניתי לשרה את השאלה הזאת, לא קיבלתי תשובה, אלא סוג של התעלמות, לאחר שהיא פנתה אליי באופן אישי, בכנס מסוים של תומכים, לקבל את הקול שלי בבית הבחירות. אני שמח שתתייחס לנושא של הנושא של ישראליות, ולא רק עברית נקרא לזה, במוזיקה. אוקיי, תראה, אנחנו במשרד מדברים על יוצרים ישראלים. הרצון שלנו זה לעשות שני דברים. קודם כל, לקדם את היוצרים ואת היצירה הישראלית, אוקיי? עכשיו, יצירה ישראלית, מן הסתם, זה גם יצירה שנשמעת בשפה העברית. אנחנו לגמרי... שנייה. אנחנו חושבים שמוזיקה, כמו גם תרבות וכמו אמנות, זה חלק מגלובליזציה, זה חלק מהעולם הגדול. אני אפר הלך, אנחנו גם מאמינים גדולים, אנחנו גם נביא את זה בפניו בדיוני התקציב, שהתרבות היא לדעתנו היצואה מספר אחת של מדינת ישראל. זאת הדרך הכי טובה גם לחשוף את המדינה כמדינה באמת רב תרבותית ומאוד מאוד ויטלית, מאוד עם המון חיוניות. אנחנו לגמרי, וחלק מזה זה באמת לאפשר גם השפעה תרבותית של, של, של תרבויות אחרות, ואין לנו שום בעיה עם זה שיוצרים ישראלים גם שרים בשפות אחרות. זאת לא הנקודה. אני חושב שיש חשיבות שאנחנו נקדם את, את הזמר בשפה העברית. אני חושב שזה חלק מהמורשת של, של, של התרבות הישראלית. אני חושב שהשפה היא מרכיב משמעותי במורשת. זה לא אומר שום דבר לזה שאתה יכול לשיר גם בשפות אחרות, אבל אתה בטח מסכים איתי, ויגידו גם אחרים, שאני חושב שחלק מהשימור של השפה העברית, חלק מזה ששרים בשפה, כותבים בשפה העברית, זה דבר בעל חשיבות חשיבות מסוימת, זה לא... וזה מה שאומרים. אני לא חושב מה שאתה אומר. אני אומר שבנושאים של התקציב לקדם דברים פריפריאליים ולא קודם... טוב, אני גם רוצה לומר משהו. אני חושב שחלק מזה... טוב, אני גם רוצה להגיד משהו, אולי לעשות איזשהו... אני רוצה להגיד משהו גם לגבי הפלייליסט, כי חלק מהוויכוח היה סביב סוגיית הפלייליסט. צריך להבין גם מה השרה אמרה. השרה אמרה משהו שהיא אומרת גם בהקשרים אחרים. היא אומרת, תראו, יושבים שמונה או עשרה אנשים שהם באים ממקורות מאוד מסוימים, ויש להם טעם מאוד דומה, והם צמחו באותם, הייתי אומר, אותם מקורות תרבותיים, עם השפעות מאוד מאוד זהות. עכשיו, הם לא מייצגים באמת, לשיטתה, את כל מגוון הטעמים שיש במדינת ישראל, ואת כל מגוון התרבות. אין בעיה שישבו קבוצה של אנשים, שהם הקבוצה שמקבלת החלטה לגבי מה התמי של המוזיקה שתעלה ברדיו. עכשיו, מה שהיא רק מבקשת, שיהיה כאן איזושהי ייצוגיות מלאה לה, גוונים השנים של, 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 של התרבויות הישראליות, כמו שהם באות לידי ביטוי גם במוזיקה, זה כל מה שהיא אמרה. בסופו של דבר, חלק גדול מזה מתבטא בסוף בזה שמשדרים כמות מסוימת של שירים בעברית. כי בסוף השירה בעברית זה חלק מהמורשת, חלק מהתרבות, חלק מהזהות שלנו, חלק מהגאוות היחידה שלנו, חלק מהפטריוטיזם שלנו, וזאת היא האמירה שלה. אין בזה שום דבר להגיד לגבי זכותך גם לשיר כיוצר ישראלי בשפה הלועזית. עוד שאלה אחת?
שאומנים צעירים לא זוכים לקבל חשיפה. הבעיה היא לא אם משמיעים עברית או לא משמיעים עברית, כי בסופו של דבר, בסכום הכולל, משמיעים עברית, ורוני צודק, כמו כבר. נכון. הבעיה הגדולה זה שאין מקום לדם חדש בתעשיית המוזיקה הישראלית. ממש, ממש כך. ואם לא יאפשרו למוזיקה חדשה, אולי אפילו ברגולציה, בטח בתחנות הציבוריות, לעלות ולהיות מושמע ולתת לאומנים צעירים את האפשרות הזאת להיות מושמעים, מה שאנחנו נקבל זה שוב ושוב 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 אומנים שיצאו מתוכניות טלוויזיה, ששם זאת המדיה שדרכה הם נחשפו, אנחנו נקבל את הבנים של, כי יש לזה איזה אלמנט רכילותי, אנחנו נקבל עוד ועוד ועוד ערב רב של דברים שהם שוב אותו דבר מאותו דבר, פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, כל שבוע בישראל הבנו, אני חושב שהבנו. מאות שירים. משהו מתכוון שבתעשייה למשרדות, אין ג'לאי כישלונות. אנשים שעושים עבודה בשטח ובודקים מה החומר החדש. רק מי שהולך לתוכניות ריאליטי זוכה לחשיפה. ממש רע. מי שמופיע בקולי אלמה, בצימר, בלוונטין, מול 20 איש, 30 איש, לא מגיע לחשיפה הזאת, אולי בעוד 5-6 שנים, הוא ייכנס לפלייליסט לילה בגלי צהל. וזה לא קשור לפלייליסט בכלל. חבר'ה, אז קודם כל, ההתעסקות הזאת בגלי צהל, שלא כל מה שהם עושים היא פרפקט, לא, אבל הוא אמר גלי צהל, היא מיותרת, גם מצד השרה, גם מצד כל אחד אחר. יש בארץ הזאת המון תחנות רדיו, יכול להיות שהטעות ההיסטורית היא שבמקום לעשות תחנות אזוריות במדינה שכולה אזור בינוני באיטליה, עשו פה תחנות אזוריות. היה צריך לעשות פה קבוצה של תחנות ארציות, ואז כל אחד הייתה מתג'נרת ומקבלת את הפורמט שלה, והייתה תחרות אמיתית בין תחנות. זה נקודה מספר אחת. נקודה מספר שתיים היא שיש פה, זאת אומרת, מי שאומר את מה שהוא אומר, או שמתחסד או שלא מבין איך העולם חי. יש תחנות רדיו במדינת ישראל שמשמיעות בעיקר מוזיקה ישראלית, וזה לגיטימי וזה חיוני. זאת אומרת, אני הייתי חלק, אני מודה, מתוך הקבוצה שכללה את אמנון שילוני, ראובני פרידן ואמנון שילוני, שישבה וקילתה לילה שלם בניסיון איך משמרים את רשת ג' כשרצו לסגור אותה. ואני שמאמין בפלורליזם ובמוזיקה מכל הכיוונים אמרתי רבותיי, אתם רוצים להציל אותה? תגידו מוזיקה עברית בלבד. וכך היא שרדה. יש לי עדים לזה, אתם יכולים לשאול את אמנון, את מוישה ראובני, את אודי פרידן וחבורה שלמה של אנשים בפנים. זאת אומרת, הרי כולנו בעד מוזיקה ישראלית. עכשיו, לגבי מה שאתה אומר, זה מתחסד, זה חסר כל משמעות, זה אפילו לא דמגוגי מה שאמרת. סליחה שאני אומר את זה, ולא אכפת לי שתתעצבן, כי אני... זה מה שיוצר דיון. אוקיי. מה שאתה אומר נכון לכל העולם. זאת אומרת, אבל בואו נסתכל על זה הפוך. זה שנותנים לילד ערכה, או איזושהי אפליקציה שמלמדת אותו ציור, לא אומר שהוא מודליאני. זה שנותנים למישהו בכל מחשב את היכולת באמצעים די פשוטים לעשות מוזיקה, זה לא אומר שהוא פינק פלויד. וכל אחד שעושה מוזיקה חושב שברגע שהוא עשה אותה הוא פינק פלויד. עכשיו יש מערכות סינון, יש היום אינטרנט, יש מערכות שלמות שפותחות את המוזיקה לכל אחד. ואני אומר, רבותיי, בעולם, אני לקח לי שנים עד שמצאתי את הדוגמה, עכשיו אני גם סוף סוף, סוף סוף העולם הולך איתי בתפיסה הזאת, כי כל הזמן אמרו לי, למה אני קופץ רגע, למה לשלם על משהו שאפשר לקבל אותו חינם? ובסוף הבנתי שמים מינרלים זה הדוגמה שלנו. זאת אומרת, צריך לחנך את האנשים לשתות מים מינרלים, למרות שהם עולים כסף, אתה מקבל אותם בברז. עכשיו, מי שמאמין בעצמו ומי שיכול, מי שרוצה ללכת את הדרך, שיתאמץ, שימצא את הדרך לחשוף את עצמו, ותאמין לי, יושבים אנשים כמוני וחבורות שלמות, ולא רק בתעשייה שלי ובעולם, ומחפשים כל מיני קריטריונים, חלקם טכנולוגיים וחלקם אוזן. כשאתה רואה 20 מיליון
20 מיליון views, אתה מסתכל, כשאתה רואה קלאסטר של שזם, שמישהו מחפש שיר ספציפי, ואפשר היום לאתר קלאסטרים של שזם, אתה מסתכל, ככה גילו את סאי הקוריאני, וככה לורד מאוסטרליה הגיע לארצות הברית, כי אנשים עקבו וראו שאם זה עובד בתרבות אחת, וזה עובר גם לתרבות אחרת, כנראה שזה יעבוד. רוני, תודה. אז תתאמצו חבר'ה, תתאמצו. רוני, תודה. משפט אחרון, יוסי, כי אנחנו נאלצים לתאם. כן, אני רוצה להמשיך את התשובה של רוני אליך. תקשיב, אני קודם כל מתנגד לכל מה שרוני אמר עכשיו. הוא חבר שלי, אבל אני מתנגד למה שהוא אמר. למה להקטין את האומן הזה שיש לו את הכלים המינימליים ליצור מוזיקה? צריך לזכור שעידן רייכל עשה את האלבום המפואר שלו בבית, עם מחשב ומקלדת. מה אתה אומר? אני עשיתי את האלבום איתו. אתה עשית איתו את האלבום, הוא עשה את כל ההפקה בבית. את זה מוכן. את הפרי-פרודקשן. יפה, ומשם, מהדבר הקטן, יצא אלבום לתפארת. אז לא לזלזל באומנים, גם בצעירים וחדשים ומתחילים. ואני אומר, עם הביקורת שמתחתי קודם על גלגלץ של אתמול, אחרי ההתערבות של השרה ואחרי מפגשים עם גלגלץ, אני יכול להגיד בהקשר הזה, שיש שינוי, לוח השידורים משתנה, יש התייחסות לאומנים צעירים, זה לא קורה ביום, זה תהליך, יש התייחסות גם לז'אנר הים תיכוני, יש התייחסות למוזיקה עם אלמנטים דתיים, נותנים את הדעת על הכל, זה לא יקרה במתי קסם, זה תהליך. אז גלגלץ עושה איזה תהליך, ואני חושב שכדאי לך לחכות. חברים יקרים, תודה רבה לכם, תודה רבה גם לכם, חברי הפאנל.